סתם, הוא חושב שהוא עלי. חי בסרט. לא, הוא מגזים נראה לי עם הפלאפלים האלה. שמה בכלל בחרתי להיות בן אדם. כל כך קשה להיות בן אדם, כל כך קשה לך לשמור על צלם אנוש, כל כך הרבה אנשים מסביב דורכים לך, רומסים אותך, לא נותנים לך את הצרכים הכי בסיסיים. למה אתה צריך להיות בן אדם? למה אתה צריך לסחוב את העונש הזה על הראש, על הגב? אני לא שייך לחברה, אני לא שייך לאף מסגרת. אני לא צריך להיות בן אדם בכלל. אני אעשה בחירה חדשה, אני אהיה ציפור, אני אהיה... משהו אחר, לא בן אדם.